ואילך אתה לא רואה. שצדיק מסתכל על אנשים אחרים, הוא מתפלא איך הם לא רואים את הראיות הרוחניות שלו. כי אצלו זה בטבע, הוא... כאילו רבי חנינא בן דוסא מתפלא על הבת שלו. אני לא מבין אותו. מה? אתם מבינים? הבת שלו בוכה. מה קרה, אמיתי? למה את בוכה? מה קרה? באמת, אין לנו כסף, אני... רבי חנינא בן דוסא, אני... לראות שבת זה חומץ. זה יין, זה מים. אני לראות שבת. ביתי? פלא עלי עלייך, פלא גדול. מה פלא? תדליקי. תדליק חומץ, אבא, בנו באמת. רבי חנינא בן דוסא, היא לא מבינה את אבא שלה והוא לא מבין אותה. הוא אומר לה, מה? למה את חושבת שבאמת שמן דולק? שמן לא דולק. אבא, שמן דולק, מה קורה אבא? שמן לא דולק. אז איך הוא דולק? אמר לה, כי השם אמר לו לדלוק. ממילא, אם השם אמר לו לדלוק, מה הבעיה שלו להגיד? מי שאמר לה שמן וידלק, היא אמרה חומץ וידלק. הדליקה ודלק עד מוצאי שבת. חומץ דולק. וואו! אנחנו מתפלים. רבי חנינא בן דוסא אין לו פלא. אני לא מבין מה אתה רוצה. אתה צריך אשפוז. אתה לא נורמלי. אני לא מבין אותך. שמן לא דולק. השם אמר לו לדלוק. מה נפקא מינה אם השם... שאל אותך שאלה. לקחתי מפה, שמתי על המפה הזאת ולקחתי... אתה אומר וואו. שמתי על המפה. איך שמת את זה לשולחן השני? והכל בסדר איתך? זה יכול להיות פה, זה יכול להיות שם. כאילו, אם השם אמר לשמן ונדלוק לבקבוק הזה, אז הוא אומר, אתה תדלק. מה זה? אריה טורף! לא נכון! אריה לא טורף! נמשל כבהמות נטמו. אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא כן, נטמא לה כבהמה. חנניה מישאל ועזריה. סליחה, דניאל הצדיק. אריה טרף אותו? אריות ישבו לידו ושמעו דברי תורה שלו. אור חיים הקדוש ישב ליד אריות? שמעו דברי תורה שלו. אז מה? יש טבע? אין טבע. יש מציאות של אלוקות.